כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. כבר שיחק כאן במדי באר שבע, ואנחנו ערוכים לפתוח את ההתמודדות. חולון מתארחת ויש לה את הכדור הראשון. האולם הזה, הפועל חיפה נראה טוב השנה, ניצחה פה פעם אחת בחוץ, היא די קטסטרופה, ובינתיים קדימה אליהם. הנה, איבוד כדור נוסף של פניני, ג'יימס בורח, יוצא יפה מאוד את וייס, שתי נקודות. אבל אמרנו, חוסר יציבות. גורדיון לג'ונסון, סל ועבירה. האם זה הרגע? עכשיו התקשה מאוד, זהו סל ראשון שלו אחרי שלושה פספוסים. קייזר משתלט על זה, רגנן מנסה לרוץ, חולון משחקת מאוד לאט עד עכשיו. אולי הפעם... בום! זו התקפה נהדרת מכיוון שהיו סביב קייזר. רגלנד רוצה לתקוף מהר, ורגלנד חזק כל כך. ברגע שווייס מאבד את הצעד הזה, להרים את הקצב. וגם פה, למרות שיש שחקן מולו. בהפועל חולון רוצים בעיקר לשים דגש על ריבאונד ההגנה. בהפועל חיפה, קודם כל, אני יכולה להרגיע אתכם שמצאו את חתיכת השן. וזק. סוף סוף אנחנו רואים את ג'ונסון קצת עם הגב לסל, אבל זה מאוחר מאוד, ורגלנד מציל את ההתקפה וזורק מילה טובה. איזה... קדימה אלן, מול קריס ג'ונסון, זה המאצ'אפ הכי מעניין פה, ותראה איזה סל הוא שם לו על הפרצוף, וואו. תראה איזה מהירות עכשיו, איזה אגרסיביות הוא נכנס פנימה. איזה שופל, איזה... לא תגיד שלא אמרנו לך לפני. שופל, דייק גור שלף שזיהה את המהלך הזה. איזו חסימה של קריס ג'ונסון, שעכשיו מאבד את זה בגלל אי הבנה עם רגלן. קדימה אלן, שועט לטבעת ומניח את השתיים. מנסים לעשות חסימה בשביל לשחרר אותו מג'ונסון, לא מצליחים. אלן לוקח את ג'ונסון ועושה ממנו צחוק במקרה הזה. הולכת לאלן, אז מנסים פה לעשות חסימה גארד לגארד בשביל להחליף, אבל לא, קריס ג'ונסון נשאר איתו, הנה שני שחקנים קופצים, הנה נגיעה בפרקט, והנה הסל. אתה רואה, מנסים פה לחסום גארד לגארד בשביל שרגלנד יישאר עם קריס ג'ונסון, אבל קריס ג'ונסון נשאר איתו, קופץ ביחד עם קייזר. פרגס עכשיו, צ'אנס להתקרב די פוזשן אחד. איזה סל קשה של גרגורי ורגס. עוד סל. עכשיו דיקי מוכיח לנו שגם הוא יודע לעלות גבוה. של סטיבן גריי. בקושי מגיע להתקפה עכשיו, ודיקי הוחלף לכשיתאפשר. עמית צמחון הופך את הקערה על פיה. קוסקליה מציל את דיקי. תשמע, רציתי להגיד לך שהקבוצה שתזכה... רגלנד, סדרן עבודה, לוקח את זה לסל ופעולה נהדרת של ג'ו רגלנד. פעמיים היה ניסיון של ריימן לעשות סלים על קייזר והוא הצליח, פעמיים על פליני והוא לא הצליח. קדימה אלן עכשיו, תראה מה האיש הזה עושה. מצד לצד, ופה תראה את אלן, היה לה חסימה פה מצד שמאל. אפילו לא הייתה חסימה, אתה יודע מה? וזהו גריי. יהיה חייב לקחת הרבה על עצמו עכשיו, גריי, עוד סל בדרגת קושי שדיקי עכשיו, בורח לו מהידיים, דיברנו על חוסר הדיוק הזה. מסק זמן מבקשים בספסל של הפועל חיפה, אם יהיה כאן סל, והסל הזה מגיע, וכך מוחקים מימור של 8, טיק טק. להפועל חיפה גם אלן וגם סמכון כבר בגבוה. מעל ה-30. סמכון עכשיו מרים את זה לדיקי! כך עושים זאת, נכון? מה קורה אם נגמר את הבטריה אבל של אחד מאנשי הצוות בזמן שקדים אלן קובר פה סל ענק עם עבירה? מי ייקח אחריות בחולון? זה רק רגלנד? והנה קייזר מקבל מסירה בתזמון מושלם. קייזר גם הוא עם 4 עבירות. עכשיו קייזר עם איש קטן על הגב, לא בדיוק שחקן פוסט-אפ מי יודע מה, אבל הנה, דוגמה מייצגת, ללא הפורטה שלו. כן, הוא לא בעניינים הערב קייזר. או לפחות קרוב לזה. חולון לא מבצעת עבירה, 3 שניות להתקפה, גרגורי ורגס מקרב את הפועל חיפה עד מאוד לניצחון. 11 נקודות, אלה החשובות בהם. הנה מול פניני,
והנה פניני הולך אחורה, נותן לו לפרוק. הבית נשאר מבצר, הפועל חיפה מנצחת את הפועל חולון, 83-76. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.